חברים, צהריים טובים לכם מנער לרה. אתם רואים מה הולך פה? חברים, יש לנו פה סלפלין איפשהו שמה. אנשים פשוט עושים את זה. אז אתם מוכנים לראות את זה בלייב? אתם מוכנים? You ready for this? יאללה. בואו תראו את הבחורה שתהיה עכשיו עושה את זה. כן, אתם ראיתם את זה, איך היא פשוט תפוצה והיא עושה את זה. אז חברים, תראו איזה נער, איזה יופי של מקום. מסרמן טראבל, אין דברים כאלה. דבר אחד מאוד הרגיז אותי, גבו ממני 50 לירה על שתייה. אני לא יודע אם זה יקר ואני לא יודע אם לא, אבל בכל מקרה, ככה זה באזור תיירות, גבירות הרבותיי. אז חוף לרה, נהר לרה. עכשיו, בגופו 10. כן, אנחנו מביאים לכם את הדברים של הטופ של הטופ. הנה, תוכלו לראות עכשיו את הילד שמתכונן, והוא בעוד שניות אחדות יצא לדרך. וסרמן לא עולה על זה באחריות. אוקיי, חבר'ה, שתי דקות של אקסטרים הסתיימו להם. אז אנחנו הולכים עוד קצת כדי לחוש את הגשר מהצד האחורי של נהר לרה. ראיתם את זה בלייב איך זה נראה? כל התוכן הזה, אני מבטיח לכם בלב אישי, כל התוכן הזה יעלה בקרוב מאוד ליוטיוב בעריכה מיוחדת של וסרמן טראבל. יאללה, חברים, מקווה שנהנתם באקסטרים. להתראות. שלום חברים, בוקר טוב לכם מאזור קלואצ'י בטורקיה 2022 עם וסרמן טראבל. כן, גבירותיי ורבותיי, אתם לא טועים, וסרמן שלכם לקח אחלה של פינה כאן בחוף הים הנהדר. מיד אנחנו נעשה לכם סיבוב פנורמי בגרסת גופרו 10.5 בלק, איך זה נראה. גבירותיי ורבותיי, שעה וחצי מהבית בתל אביב. איזה מקום, איזה יופי, איזה טקסטורה, איזה חוף ים ואיזה שקט. אז חברים, שבת בבוקר, שבת בבוקר הגדול עם וסרמן טראבל, שפשוט עושה חיים משוגעים ונהנה תוך כדי מכל הציוד שמיד אתם תראו. מה אני אגיד לכם גבירותיי ורבותיי, איזה מקום, איזה יופי. אז כן, אנחנו יכולים לראות לכם את מרכז טורקיה, כל הסובב כאן מאחורה, מאוד מאוד יפה, אפשר לראות למרחק את הגלגל הענק, מאוד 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 יפה. ננסה טיפה טיפה להמחיש לכם פה איך זה נראה. תוכלו לראות חברים את המים, שממש אני מרגיש ביוון לרגע. הנה, אתם יכולים לראות כאן מאחורה את היופי, את המים הירקרקים של טורקיה. אז חברים, אתם יכולים להתרשם, זה מאוד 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 קסום, רגע מאוד מאוד יפה, רגע לפני היד הבא של וסרמן בדרכים אחי קלואצ'י. אנחנו מדי פעם משחקים עם העדשה של גופרו בכדי להמחיש לכם איך זה נראה. אז אנחנו באמת על הטופ של הטופ, מראים לכם איך זה נראה חברים. הייתי יושב כאן, אבל אני כל כך מפחד שאני לא איפול למטה. אבל המים פה והנוף הבאמת עוצר נשימה מדהים. באמת, חבר'ה, תראו איזה יופי, איזה נוף כאן מבית וסרמן טראבל, שבאמת מביא לכם את חוף הים הכי טוב שיש בגרסה של גופרו 10.5 בלק, 5G בלק, כן, חבר'ה, למה לא?
מה עוד? מה עוד, חברים? בשתי דקות 26 שניות של 4K, בגרסת 4K ו-5K, הכל ביחד ממש מטורף. המטוסים לא מפסיקים לעוף לנו כאן מעל הראש. אז גבירותיי רבותיי, טורקיה, אנטליה, וסרמן בדרכים, וסרמן טראבל, שאוהב אתכם הכי הרבה בעולם, מאחל לכם המשך שבת קסומה, נהדרת ויפהפיה, כאן מחוף קלואצ'י, כאן בטורקיה, עם וסרמן טראבל, שאוהב אתכם הכי הרבה בעולם. אז חברים, תבואו לטורקיה, אני מזמין אתכם בחום ובאהבה גדולה, גדולה מאוד. אז חברים, גם חמה מי לנו על הדרך. כל הדברים האלה ועוד יעלו ממש ממש בקרוב ליוטיוב של וסרמן טראבל 36 ביוטיוב. פשוט לא בא לי ללכת מכאן, באמת. כל כך, כל כך יפה, חברים. אז בואו לטורקיה, אנטליה, 2022 עם וסרמן טראבל. תודה, שלום, ויום טוב. סוף שבוע נפלא יורופ, סוף שבוע נפלא ישראל. סוף שבוע נפלא טורקיה, אנטליה, ביי.